כאן 50 חיובים. תראה שהוא יוצא, אתה מוריד לו. יש לך כדור בקנה? תראה אותו יותר. אתה עליו? אתה עליו? יוצר. סע, תן. רגע, אני לא יכול לראות בגלל טלטלית. בגלל טלטלית כפרה. יוצר שם. מימוני, בוא לפה. יש שם ילד קטן. לתת? לא. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק כשנוקף? אחד לוקח לך את הוורוד. לא ורוד, אני על הכחול אני. וואי, איזה סרטון! יש! בן של זונה. איזה סרטון, הנה, תרוצו לפנות אותו. בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו למישהו בראש. מה זה? איזה סרטון אגדה. מה, לא ראיתי את זה, אחי. עף באוויר עם הרגל כזה. הוא גירד את הרגל, הוא הרים את הרגל, הוא פגע לו ברגל השנייה. קחו יא בני זונות.